sei diyorum. Biraz besin şöyle bunların. Suretin önemli yıkılır. Hemen yanarken bezemesin. Az ben yumuş. Okey. Suretin akşamı rehlası takayım. ASMR. יש חלקים שאתם קצת לא תראו אותי, אז בואו נתחיל מהדבר הראשון, מהכיסא. אז בואו נתחיל ב-ASMR, 3-4. ממש התרגלתי לציפורניים האלה. I love you. אוקיי, אז בעצם מאחלת לכולכם יום כיפור שמח. גם סוכות שמח, חמות עדיין לא רק סוכות, אבל עוד מעט בסוכות. אז בעצם... אוקיי, אז אני התחלתי להיות עם זה שלי. כאילו עשו לי הרי בני הציפורניים אז בעצם הדביקו לי את הציפורניים ויש את הציפורניים שלי באמת מזעזעות אז כן אולי לא, אולי כן. אוי, זה פשוט כל כך אני עדה אחזור לכם אוקיי, עכשיו לא נראה לי שאתם כל כך מכירים אותי אוקיי אז בעצם קוראים לי שרה כן שרה, לא אמרת שם משפחנו אני בת 10 קטעי בבית BTS בלאקפינק, טווייס TXT, 17, בקצר. K-POP אני אוהבת בעיקר. ואני אוהבת חתולים, קטנים, בעיקר חיה ועלי זה חתולים.
מי שאני חייבת עם BTS שוגה בהתחלה, הבייס הראשון שלי זה היה V, אחר כך ג'ימין, ועכשיו זה שוגה. OT7 בעצם זה שאף אחד כאילו זה כאילו שאין בייס, OT7 ככה זה עם בלאק פינק. ומי שאני הבייסית שלי מבלאק פינק זאת ג'ני. OT4 זה גם שאוהבים את כולם. את איצי אני אוהבת, את יונה, כן. OT5 שטוב עם כולם. את מי טווייס אני אוהבת, את מומו. סתם יש מישהי בטווייס שקוראים לה מומו, אז אני אוהבת אותה. רגע, OT9 שואלים לכולם תשע. סמתין הם 17. אמא לי, מה זה היה? רגע, היה רעש מבחוץ שכאילו משהו נשבר. אמא לי, אוקיי. אז איפה היינו? אני זוכרת את כל השמות מסוימים. אני עושה כן בהיפופ קייפופ. מה זה היפופ קייפופ? היפופ קייפופ שלומדים שם דברים של בלאק פינק, BTS, ריקודים, 17, טווייס, איצי, הכל. ועכשיו אנחנו בעצם... אני למדתי עכשיו את ה... סליחה, את השירות של 17. פשוט יש לי פצע שאני כבר מתה לגריד אותו ושוכר אצלי. הנה זה זאתי, יש כאן מי של נקודה כזאת. אז כן, מקודם אני הייתי צרודה, אז תתאמו מזה. אני חושב שזה כבר יצא לי וזה לא יצא לי. בקושי זה יצא. זה לא כל כך יצא. אוקיי, לא משנה. אוקיי, אז בעצם... בעצם אני התחלתי ב-2021, ב-8 באוקטובר, אני לא זוכרת, אני חושבת ב-8 בספטמבר אני התחלתי עם היוטיוב. אני זוכרת מה זה היה הסרטון הראשון שלי ושלחתי בערוץ שלי. כזה בחורף, ביום הולדת שלנו, מתשך לגב 10. הרי אני באחותי חוגגות בחורף, אז בעצם כאילו לבשנו סמלות, כאילו לא יודעת למה, היה לנו יותר מדי חם, חשבנו קצת לעשות משהו, אז לבשנו את הסמלות, וכאילו היה כזה כאילו סאונד ממש כאילו זה כאילו ממש מצחיק, כאילו זה היה ממש, כאילו זה היה די מהר אחר כאן בזה, כאילו סאונד היה מהר, כאילו זה היה ממש בהילוך מהיר. אז בעצם רקדנו כל מיני ריקודים, ואחר כך זה היה איזה עם השושי, שושי או סושי, סושי, שושי, אני ממש מתבלבלת בין שושי לשושי, אז הוא לא משנה. אז כן, יש לי 3 אחים. כן, אחר כך הייתי משתנה. מה אמרתי הרגע? לא יודעת מה אמרתי, תלמוד מה שאמרתי בקודם.
לדעת אם יש לי שלוש אחים. אם כן, אני בת 10 עוד בנובמבר, או באחת 11 בנובמבר. אני חוגגת 11, אני בעצם הילדה השנייה, הכי גדולה בכתב, השנייה, לא ראשונה, השנייה. בכתב הילדה הייתי הילדה הכי גדולה בכתב, אבל עכשיו כבר השנייה. כאילו זה די מבאס, כי אני רציתי להיות הילדה הכי גדולה בכתב. אבל אני עדיין מפגנת, אני מפגנת לכל מי שהילד הכתב. כל מי שהילד הכי גדולה בכתב. כאילו... כאילו אני כאילו הכי... העיקר זה אני אוהבת 11. זה אפשר, זה חשוב. סתם, יש יום הולדת בפחד בשנה. אני רוצה שכבר זה יצא לי. זה לא יצא לי, כי זה לא רוצה לתת לי. איפה הייתי בחופש הגדול מעניין? אני הייתי קודם כל בגרמניה. אז באוסטריה. מה עוד יש לכם לספר היום? אז זה יבוא אובל איזה סגול ואני ארמית. אני ארמית, כן. כי יש לי פוסטר של BTS, פוסטר של BTS. אוקיי, תקיעו. בת מצווה הולכת לחגוג בת מצווה. ואז כאילו, יש שם חנות של קיי-פופ ואני הולכת להביא אשכרה מסוודה בלי שום דבר, אין בזה בגדים, כלום, מסוודה ריקה. פשוט אני הולכת למלא את הכל. כאילו הוא הכל בסגיות, כי זה שם זה יורו, לא יודעת כמה יורו, כמה שיעלה יעלה. אז בעצם אני הולכת לקחת את כל החנות, סתם, לא, אני לא אקסים, אני לא אקסים, אני לא אקסים. אז בעצם אני אעשה סרטון שיש לי חדר הרמי, כי אני כבר הרמית. מכירה אותם אז. פאק. הכרתי אותם ביאל. בני הדודות שלי אומרות שאני הכרתי אותה ב-2022. אפשר לא זוכרת מזה אני הכרתי אותה. אוקיי, הכרתי אותה ב-2018. סליחה, בשביל השני שלי. הכרתי אותה ב-2018, לפני שאני הייתי בת 7. וכל מי שחושב שזה לא נכון, אני באמת הכרתי אותה ב-2018. אז בעצם... בנות הדוד שלי הכירו את BTS ב-2021, אז כאילו אני מכירות אותם כל השלוש שנים, אני מכירה אותם יותר משלוש שנים, אני מכירה אותם נראה לי איזה 10 שנים. ובעצם... החוזה של BTS הם בעצם עד 2027, אבל זה עוד מלא זמן. החוזה של בלאק פינק, זה כאילו עד 2023, זה יכול להיות בהתחלה... באמצע, בסוף של 2023. טוויס אני לא יודעת, איצי גם ב-2023. סמטין אני לא יודעת, טוויס אני לא יודעת. ודרך אגב, בדודה שלי אמרה לי שיש להקות חדשות בקייפופ. למרות שאני כאילו לא כל כך מכירה אותם, תמיד יש לי הזדמנות ראשונה להכיר כל קייפופ, כל להקות של קייפופ חדשים, חדשות. כמו שכאילו, אני ב-BTS, I love you, כמו שאני אומר שאני אומר לי אנגלית, הם כן מבינים אנגלית, אני לא יודעת. בזאת שלי אמרה לי שאם הם מבינים מה כאילו אומרים, אז יש להם מתרגמת. אבל אני חושבת שהם כבר יודעים, כי יש להם בטר, אני חושבת שזה בטר זה באנגלית. כי באתי הרבה באנגלית זה חיימה. כן. אבל אני חושבת שגם, כאילו, אם אני אראה אותם, אני אראה אותם בבת מצווה שלי, אז בעצם אני כאילו, אני אומר להם, I love you, I love you. אז אני חושבת שהם מבינים אותי. אני חושבת, מקסימום מתוקם איתי לשם, למרות שלא אני רוצה להגיד, אני רואה שזה קורה. סתם לא. אבל זה גם קורה שאני אראה אותם, אני אצטלם שוגע. אבל זה לא בטוח שאני אראה את המצווה בדרום קוריאה, לא בטוח. אולי כאילו כן יהיה לי בדרום קוריאה, אבל אולי פשוט... אולי פשוט אני לא אהיה בהופעה שלהם. אוקיי, אז אני עוד מעט אחזור.
o dejarlo, voy a hacer ejemplo también. Sí, o... Oh. No sé, ni hoy me ha hecho la gema, pero... Ya que cada vez que vas a morar juntos. Y desde el 500 de mayo se toni, y se te sirve 6 menos 1. Así que quiero darle gema, digamos, a morar juntos ahora. Pues yo tengo la otra, no me ha dado, se van a ir. אז בכל זאת, מי שרואה אותי עכשיו, למרות ש... אוקיי, תקשיבו. בדודה שלי, בת... וכל פעם חברה שלה, היא רואה סרטונים שלנו, וכל פעם שכאילו יש לנו כאילו סרטון חדש, לחברה של בת דודה שלי, כאילו יש צפצוף, שזה כאילו יש לנו כאילו סרטון חדש, אז היא כל הזמן רואה את הסרטונים שלנו. אז אני עוד מעט אכלו לכם כדאי לכם לרשם לערוץ ביש. אבל דרך אגב גם לאחותי אליה יש ערוץ ביוטיוב, גם לכם כדאי לכם גם כדאי לכם לרשם לערוץ שלה, ממש טובה זו. אז דרך אגב היא התחילה ב-2019, אין מושג, התחילה אבל בכלל ב-2021, אבל זה כתוב שהיא התחילה ב-2019, אבל בכלל זה. אוקיי, אז אני עוד מעט אבקש מכם 3, 2, 1. אוקיי, אז בעצם אני חזרתי לכם, כל מי שלא יודע, כי אני גם אמרתי את זה בתחילת הסרטון, בעצם עשו לי בניית ציפורניים. אז כן. פשוט זה ציפורניים האחרונות שהיום. פתחתי אותם. כן. בעצם מתחת לבית שלי, כאילו, לא יודע גלידה, מתחת לבית שלי, תקשיבו. מתחת לבית שלי, ממש מתחת לבית שלי יש גלידה, ועד הגלידה יש חנות ציפורניים. אני אף פעם לא ראיתי שיש חנות ציפורניים חדשה, כאילו זה יחסי חדש, אני פשוט אני אף פעם לא ראיתי את זה, אבל שיהיה. אוקיי, תקשיבו. אני לא כל כך יודעת איך להסביר לכם. אוקיי, אני אומר לכם בעצם כמה בני דודים יש לי. לא נראה לי שהסרטון הזה יותר מעניין, למרות שזה נראה לי לא מעניין מה שאני חושב איך לספר לכם. בגלל אני ילדה הכי קטנה, כאילו אני ילדה הכי קטנה, מה נעשה שאני ילדתי ב-2011, כאילו גם קודם ילדה ב-2011, אבל אני הכי קטנה מכל הילדים. אוקיי, אז בעצם יש לי שש, סליחה פשוט השם שלי, יש לי שש בנות דודות ובן דוד אחד. בעצם בן דוד שלי הוא בן יחיד בשש בנות, אז ביחד אנחנו 7 נכדים, אני, אחותי, בנות דודות שלי וילדים שלי. אז בעצם מי שלא מכיר BTS, בלאק פינק, בקיצור קיי-פופ, מי שלא מכיר איצי, מי שלא מכיר טקסטי, מי שלא מכיר כן. אוקיי, סליחה, פשוט תסלחו אותי לכמה דקות. אוקיי, אז בעצם כל מי שלא מכיר BTS, Blackpink, Twice, ITZY, TXT, 17, כל הלהקות החדשות, כל הלהקות בעצם. אז אומי גאד, איך אתם חיים ככה? כאילו, בלי להכיר קיי-פופ, בלי להכיר BTS, בלי להכיר Blackpink. קצת מוח. אבל זה גם בסדר, מי שכאילו לא כל כך אוהב ארמי. ארמי זה בעצם ארמי. ארמית, צבע האוף של BTS זה סגול. אז כן, אבל גם אחרי הבעל יש לזה כאילו שתי חיות אהובות, כלב וחתול. פשוט אני לא יודעת מה לבחור, פשוט עם שתיים אחרות הכי אהובות עליי. אז בעצם אני אומר לכם איך אני אקחתי את BTS, אוקיי? וכל מי שחושב שזה לא נכון שאני אקחתי, כל מי שחושב שזה לא נכון שאני הכרתי את BTS ב-2018, אז זה כן נכון, אני הכרתי את זה ב-2018. ובטח ילדות אחרות, ילדות מהכיתה שלי יחקרו אותי, יחקרו סוגות, ולא, אני לא חייב לענות להם. אוקיי, אז בקיצור, אני ראיתי סתם בחורים יפים, אז כן. ואז אני ראיתי שקוראים להם BTS. ואז כאילו ב-2019 כאילו לא כל כך, כאילו אני
ב-2019 אני כן אהבתי אותם, פשוט אני כבר יצא לי מהראש שלי, BTS, אז בעצם אני ראיתי אותם ב-2022, לא, ב-2021 אני פגשתי אותם שוב פעם ביוטיוב, ואני כן מכירה אותם 10 שנים, כן? אז אני בעצם, אני ראיתי אותם שוב פעם, אני ראיתי, אומייגאד, אומייגאד, איזה חתיכים הם עכשיו, כאילו, הם... כל הזמן חתיכים. איו! נתקע לי חתיכת... נתקע לי חתיכת שיער בין של הציפורים. אוי לי, מה עושים? אה, נתקע לי כאן חתיכת שיער. מה אני עושה? מה אני עושה? מה אני עושה שמאלי כול? אני ערף. מה אני עושה? אז בעץ אני לא רגע בשער שלי עם הציפורניים. באמת, למה דווקא לי זה קורה? אוי לי ציפור, אני לא יכולה למות כל רגע. מה אני עושה? אוהב לי, אוהב לי. איזה סמק. איזה סמק לזה אב. אני עבר דקה נפלא לי כל הציפור. אוקיי, אז אני אמרתי לעצמי, אומייגאד, איזה חתיכים עכשיו, כאילו, כל הזמן אני לא חתיכים, כן? אז בעצם אני גלשתי כזה ביוטיוב, אני ראיתי אותם שוב פעם, ואז אני חזרתי אליהם. ובעצם ב-2018 היה בעז הראשון שלי, הראשון זה היה ארים, כן, זה היה ארים. ואז ב-2020 זה היה וי, ב-2021 זה היה ג'ימין, לא, ב-2022 זה היה ג'ימין, וכאילו עכשיו זה שוגה, כן, תקשיבו לשוגה, יש כל כך מודק. אני לכולם יש כלבים, חוץ לג'ין יש חיה אחרת, ולג'ימין נפטר כלב, אז הוא לא רוצה עוד חיה, הוא לא רוצה עוד כאילו כלב, כי הוא לא רוצה שהכלב הזה ימות לו גם, אז בגלל זה אין עוד כלב לג'ימין. ובעצם בידי הזה מתחילו בפן ב-13, אני חושב שאני הייתי בת שנתיים, זאת השנה בגן, כן. ואני ממש רציתי להיות הילדה הכי גדולה כתר. ממש רציתי להיות הילדה הכי גדולה כתר. אבל זה לא יקרה וזה לא קורה. אוקיי, אז תקשיבו. עוד שנה אני כזה אהיה בכתב הר. אוקיי, תקשיבו. אני לא מבינה שאני אשכרה. צריכה להאמין בזה. אז בעצם הכיתה שלי, כאילו אחרי סוכות אנחנו מתאמנים על טקס רבין, ואני ארגוד בטקס רבין, אני ארגוד אשכרה בטקס רבין. אז כן, אני ארגוד בטקס רבין. גם כאילו, יש גם כאילו שאומרים דברים מכל בית ספר, ולא, וגם כאילו יש כאלה ששרים, אבל אני כאילו, אני ממש אוהבת לשיר, אבל אין לי אומץ. תרקון יש לי אומץ, פשוט לשיר ולדבר מול כולם אין לי אומץ. אז כן. סליחה. אז בעצם, אין לי מה לספר לכם. בלאקפינק הם התחילו ב-2016.